שאני הולך להסביר למישהו משהו, אני לא הולך לקטול אותו. יש גם, זה קורה גם ברגשות. אני לא דבר לך, אבא, מישהו אותי בכיתה. שטריות, אל תשים לב. מה עשית לו? ודה מה עשית לו? נתת לו כף, אמרת לו, אוף. מה אתה אומר? זה ממש נורא והיום. אני ממש מבין מה אתה עברת. אבל אל תשים אליהם לב. שמתם לב? קודם כל, תנו להרגיש שאני מבין אותך. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, אני יושב לפעמים אנשים במשרד, אני רוצה לומר לכם על מה מרוויח, על מה מרוויח, איך קוראים לזה, פסיכולוג כסף. אם תשימו לב, מישהו הולך אליו וקומר לו, הוא לא מדבר. אתה מדבר בשבילך? מה אתה אומר? וואו, מה אתה אומר? רבותיי, הוא לוקח כסף, על מה אתה אומר? ממש נורא מה שאתה עובר. תדע לך, זה ממש, אני מצדיע לך. מה הוא רוצה? הבן אדם בא שמישהו ישמע אותו. הוא פשוט בבית כולם, לא, שטיית, זה כלום, תעבור את זה, אתה ילד גדול, אתה חזק. רבותיי, זה לא נותן כלום. בן אדם רוצה שיגידו לו, אני מבין אותך. אני מקשיב לך. אני מבין מה אתה עובר, אני יודע שקשה לך, אבל אני רוצה לתת לך פוש מאחור האח שלי, אל תתייאש. דע לך, זה ההצלחה שלך. לך קדימה, אל תתייאש, בוא אני אדחוף אותך מאחורה, אני אתן לך דחימיכה מאחורה, אני אעזור לך. אני לא אומר שזה, לא, שזה קל. אחד עכשיו נמצא בבו, והוא צריך לעלות מהבו. הוא לא אכל לי שבוע, וזרקתי לו חבל. רבותיי, אין לו כוח. הוא צריך עכשיו עם החבל הזה לטפס למעלה, הוא צריך לאגור את הכוחות שאין לו. שטויות, קטן עליך, נו, תעלה. זה ייתן לו כוח? אם הוא יגיש לו אבן, הוא ייקח מלמעלה, יזרוק לך אחד בתוך הראש שלך. מה? בואי נה, תדע לך. אני יודע שאין לך כוח, אבל אח שלי, תאגור את הכוחות האחרונים שלך, אני יודע מה עברת, תבוא לפה, אני מכין לך פה ארוחה של החיים, רק תעלה. בואי נה, אני אעזור לך, גם אני אמשוך קצת, אל תדאג, אנחנו איתך, פה כולם, המשפחה שלך, אחים. אתם יודעים מה הוא מרגיש באותו רגע? סופרמן. המשפחה שם, האחים שם, וכולם, אתה יכול, אתה יכול. מה זה העידוד? פתאום הוא מגלה כוחות שהוא לא יודע שהם קיימים בו. רבותיי, תדעו לכם, יש בנו כוחות אדירים בבני האדם, אז אנחנו לא מזהים אותם, כי אנחנו לא יודעים שהם קיימים בנו. אותו אחד שמבין אותי, אותו אחד שמדרבן אותי, גורם לי לגלות את האמת, את אותו כוח, אותם כוחות שיש בתוכי. אותם כוחות אדירים שיש בתוכי.